שלום לכולם, אחים! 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 גיא, אני מחליף את הפינס גיא, למה? מה? שכחת משהו. אלחנדרו, אז מה אתה אומר שאלרס? באמת, הוא ממש יפה לזה. בויה! איך? קפצתי. אוף. אוף. אוי, אופסי. למה אתה מניאק? איזה מניאק? אופסי. אוקיי, תשמרו בלוג ותשימו אותו. היי, יש פה עוד זה. זה גדול. מי שיכול... אה, לא משנה. אוקיי, אני מתחיל את זה עוד פעם. אוקיי, יאללה, מוכנים? אני כבר עשיתי את זה. איזה את חרה, זה לא פרה, זה לא פרה. איך, איך גיא, שמה שבפליי בטוח יש שם את הבפליי. או ששברתי סולם והוספתי לזה! וואלה. תודה. או, הצלחתי! הצלחנו, וולקאם טו... אדיר! ווי! ווי! איך אמרת אותי? איזה רמי! אדיר! וולקאם טו... וואי, זה היה מאוד... סייד 2000! ווי! איזה... אוקיי, אוקיי, איזה אדיר זה! לא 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 זה טוב. רגע, לא לא, איזה פייל, שבור פה. פאק. אלחנדרו! צריך לעשות מזה רינגטון לטלפון. אלחנדרו! אלחנדרו! כזה. היי, אדמות שלי, אדמות שלי. הנה, קח 500 שאספתי. היי, מה, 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 רגע, מה הייתי, חברים? אתה מקבל כלום. איך נגיע למעלה? איך נגיע למעלה? לשם? איפה אתה גיא? נגיע לצפלין! יש פה חור! אני אוהב להכניס... אה, קריפר! קריפר! פרנדלי קריפר! פרנדלי קריפר! אוקיי... היי קריפר! הרגתי אותו! אתם לא קולטים את זה! יש פה חיים! יש פה תפוחים! אל תיקח פה את התפוחים! אה, יש פה תפוחים! זה טרול! היי! לקחתם לי את הכל! אוי, אוי, גיא, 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 קבל 5! נכון, עשה אליי טיפים, מי שעצלן שעשה אליי טיפים. לא, עכשיו אנחנו עובדים לעבור את זה בגבריות. אה, זה... לעצל! איך עשית את זה? מה? למה? אופסי! הצלחתי! יאללה, תעשה טיפי אל עמית. לא! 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 הצלחתי! הו הו... הצלחתי. אומייגאד. לא, אני הצלחתי, אני הצלחתי כמו גבר, יודעים מה? אני הצלחתי כמו גבר, אז מה אם אני... שוב, אני הצלחתי לפני... לא! כולם, נפל... או, תעשה לי טיפי. יודעים מה? אתם סבלים, לא אני. מה עשינו לך? מה... למה זה אנחנו מסבלים? לא! או! איזה חרה אתה. באמת! וואי, איזה לול זה? לול! טרול, לא, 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 לא! אם פעם משהו ש... משהו קטן, גם אתה קטן לאוזניים שלך! טרול, לא, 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 לא! אוקיי, הבנתי. צריכים ללכת לחיפושית, יאללה, בוא. אוקיי, תקשיבו, אני יושן פה! אני יושן פה! רואים מה זה? אני בהתחלה הייתי האחרון, ועכשיו אני ראשון. למעלה, כי אני גבר! אוי, יש בגי. היי, המפה... יאללה, בוא, אל תקום, אל תקום, אל תקום. אל תקום. איך, איך! למה אתה חר ילד? אני? לא, למה טיטו שובר את המיטה? למה אתה זיפיל? שברתי את המיטה! היי, איך חרה! כי הוא צריך עזרה! כי הוא מטומטם! אני לא מטומטם! כי אני מטומטם! שום את הפה, אתה יודע מה? בגלל שאמרת את זה אני עומד להרוג אותך. להתראות!
אני אוהבת את לזר. או, הדברים שלי עדיין בו. הדרה! לייק אבאס. מה זה, מה זה? חכה לי, מה קיבלת? אוי, לג. אמור לרדת לפה. תראו מה! אני קיבלתי. זה לייק. לייק אבאס. כל מיקים בשרת, קשה אפילו לזוז, תכן לעלות. איך תקחים אבל לאיזה חולצה בכתיבה? לקחתי את החולצה האחרונה שהייתה שם. אני אחליט למי אני אתן אותה. נו, למה אתה זה? תביא אותה כבר, די. למה לי יעניב? כי יעניב הוא חברי פה. הארץ 2 אחרות. כן, מה אתה רוצה? פרו. I am a pro. לבל 3,000. לייק הבוס צ'לנג'. וואי, אח. מה זה? אל תיכנסו, זה מלכודת. גיא חפל. וואו, צריכים להיכנס? בוא ניכנס. לא, זה מלכודת. אוקיי. למה אתה חושב שיש המשך אם היינו צריכים להיכנס? לא, כן, זה צ'ק פוינט. נו, איזה חרא, תביא לי אז. זה צ'ק פוינט. מה אכפת לי? לא! לייגים פלוס נפילה. היי, איך אתה אף? זה לייגים פלוס נפילה. נו, איזה לייגים יש לך בשרת? וואי. זה רק לך. נכון. וואי. לא. יניב, יחרה! נפלת בכלל. רגע. לא! לייק הבוס! אהו, כותמות. לייק הבוס. לייק הבוס. הא, אני עברתי. לא, אני לא. אני עומד להיכנס לזה. לא, למה? מה נעשה עכשיו? הבנתי, זה כאילו ניסה להיכנס לזה. זוזו. אתה ראית להיכנס ואחר כך לצאת. זוזו! אוי, לא! יאי, זוזו! איזה מלאקי! מהר! הוא פה משעד! דאו! אתה מטומצח! אוקיי. לא! יש לי לוגי. פוס פאולה של פיפר. אלה חנדה. לברוח! זה עבוס! אוי, גם פה. אלה. פוריה, תסתכל עליי. פוראבר אלון. הייתה בעיה. היי, אוי פאק, לרוץ! גיא, כמה היה אבל? כמה כאלה היה? אחד. אוקיי, לאן אנחנו צריכים ללכת? אין לי שמץ של מושג מזורגק. תגיד לי, חתיכת קוקסינל! עמית, למה אתה מה? עמית, תיכנס, בוא. יחדתי? לקפוץ! ג'אנק! אז רגע, שנייה חבר. פעם פון פון פון. מה יענו יחרות? פעם פעם פעם! הנה. לא זה. לכאן? לא, שכן. טוב, אוקיי, הראשון מנסה. הצלחתי. השני לא מצליח. נו, אתה נכנסת? או, פויה! רגע. רגע. נו! חטאי טוטו! אתה חייב להגיד... תגיד את זה אתה. חטאי טוטו! אח! חטאי טוטו! אח! אח! צ'ק פוינט! יש! אתה... פוס. בוא נרמד. אלחנדרו! אלחנדרו! אתה נכנס לשרת? נו, קדימה. כן, אבל יש בעיה. אוקיי, אנחנו צריכים לישון. לייק הבוס. נו, בוא, צריכים לישון, דביל. לא, יש פה משהו, בוא. צריכים לישון קודם. מה זה? רגע. הנה, שנייה. לא. לא, אתה לא מאמין מה היה לי. לא. הנה, אני בא, רגע. אוי. יש לך עוד השן, אח. מה? מה? מה אתה?
איי, פאק! אוקיי, זה קשה. לא, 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 לא. אה, אימבר פה לא. אוקיי. אימבר? מה? אה, אתה פה, חשבתי הלכת. יש שירון, יש שירון. תקשיב, מישהו אחד יחזיק את זה והשני יסחטיתי, אוקיי? או, אין להגים, שמתי אופטי פיין, אין להגים עכשיו. יאללה. או! לא! הצלחתי. אה, שוב! אוקיי, תחזיק את זה ואל תזוז, אל תזוז, אל תזוז! למה? תחזיק את זה, תחזיק. אל תזוז. למה יש פה טרול? פאק. אמרתי, תחזיק! You made... פאקי. יש לי רעיון... יש לי רעיון מגניב, אבל... אנחנו נצליח. הצלחתי! אה, פאק! טוב, אני אעשה טיפי לגיא. לא, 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 לא! אל תעשי... למה? למה? למה אתה לא מקשיב לי? טוב, יש פה צ'קפוינט, יש פה צ'קפוינט. טיפי, רגע, לא! לא, אל תעשה לי עם טיפי! צריך להתקדם! צריך להתקדם לפה! איזה ילדים מפגרים. אה, רק רגע, כן, תעשה לגיא טיפי. לאן? רע ללעת, כמו לך, כמו לך. איזה ילד! מה זה? אגמן ענקי! אגמן ענקי! זה טמפל רע... רגע, זה טמפל? מה? תיקח חלב, תיקח חלב. רגע, איך קוראים לזה? אמא! לא לי! יו, זה יוגורט! או, יש עשרה עננה. כאילו... למה אתם מתחזרתם על הכול? יזבלים! תביאו... הנה, קח! הנה, קח, קח! רגע! I, if you got all... תשע... אני... כתף! בוא נלך לפיקצ'ו! פיקצ'ו? זה פיקצ'ו? לא, זה... אה, הבנתי! הבנתי מה זה! צריך להשיג מפתחות, כולם להתפצל. יש פה כל מיני מקומות. זה כאילו מתקנים, צריך להשיג 9 מפתחות. יאללה! אני הלכתי למייז. אני במייז. אני במפלי האימה. אני ביילוקי. מה זה המפה הזאת? חבל שלא הייתי יכול להיכנס. לא נראה, פעם... אוי, יש פה ספר. מייז. מייז בו. פעם הבאה אפשר לקצוע פרקור לארבע? פעם הבאה. אדיר! אדיר! אתה עומד כבר עוד הרבה. אדיר. יש! אני במבור, קוסמק! אוף, ניפאי. וואי, זה מבור קשה רצח. איך אני עומד לעבור? מה זה, מה זה? מצאתי מפתח, מצאתי מפתח. שיט, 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 אני מחפש את המפתח. אה, הנה הוא. עולה, עולה. שיטון, שיטון! שיטון, שיטון! שיטון, שיטון, שיטון. אה, לא. מה זה נגד? אה, הבנתי מה לעשות. היי, אני הולך לגלגל הענק. עוד 3 תפים, איזה יופי. וואי, איזה אדיר! אני על הגלגל הענק, אוקיי? יו, אם זה בסדר, אל תגיבו 5 שניות, יופי. זה בסדר, זה בסדר. אני על הגלגל הענק, רבותיי, אני על הגלגל הענק. גלגל הענק זה כיף. שדון, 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 שדון. וואי, זה קשה החרה הזה. אל תקרא לזה חרה, למה? אסלנוב, אסלנוב. עמית תייג אותך בתמונה של ג'סטין. לא נכון! לא נכון! לא נכון! יא בן זונה! שוש! יא בן זונה! עוד מפתח! גיא, אתה בסרטון. אז מה? שוש! דידו, זבל! שונא אותך! הוא גר עליה את הענה! טוב, אתם יודעים מה? אין לי כוח. לא, לא, לא! אני משתמש בכוחות. לא! לא, לא כוחות כאלה, אני פשוט שובר בלוק. לא, אסור לך, נו. אני כבר מצאתי 2 מפתחות. מצאתי מיינקאפ. יודעים מה, יודעים מה, אני היחיד שבאמת משחק כאן, יחסיתי לכם פרחחים. מה? כן? אתה משתמש בכוחות המפגרים שלך, טיטו שובר אותי. אני לא שובר, מה עשיתי? לא! ואני לא משתמש בפלייאניב, תבין. נו, אני מבין אותך, אתה לא משתמש. או, מגניב. לא, שוב חזרתי לאותו מקום, הזבזת. יש, לא, לא. אז חזרנו. כן, אז חזרנו. אז חזרנו. עוד רגע. מה זה הלאג הזה? שנייה, שנייה, אני יוצא מהשרת וחוזר. לי אין בכלל לאגים. לא, היה לי לאג של... אוח, עוד פעם לאג.
פשוט אני אבטל את השאדרס על הביל הזה. שאדרש. שאדרש. אוקיי. אני עוצר עד שאתם... שנייה, עכשיו יש לי בעיה. אוקיי, אני... אוקיי, אני... אז חזרנו. יש לי אורנג'! יש לי אורנג'! אורנג' גדול! אוקיי, אני הולך למפתח. אתה יודע מה זה אורנג'? חכה, חכה, גם לנו. כולם לכתוב בתגובות, גיא גנב הלגו. בוא נראה. בוא נראה כמה אנשים יכתבו גיא גנב הלגו. למה אתה קרייטיב? למה עכשיו אתה חר הילד? בטעות, סליחה, רציתי לעשות... או, הנה. כמה זמן זה כבר? אחלה פרקור! כמה זמן זה כבר? לא יודע. טוב. יואו, זה פרקור מלך. אלה, אנחנו בצילום, נכון? כן. פרקור מלך. עשיתי כוחות, גם גיא עשה כוחות. זה לא נקרא כוחות, די, למה אתה ילד אחד? למה אתה משתנה בקרייטי? כי יש לו קקטוס! אז מה? למה אתה חור ילד? אבל למה אתה... אם מישהו פעמד משתמש פה בקרייטי, פשוט שילך. מצאתי טרול! מצאתי טרול! וזה מרגיש כל כך טוב. טוב. גיא, אני אצא לך טיפ. יניב, אתמול אני וטיטו כתבנו שיר. איזה? מצאתי את זיימון וזה מרגיש די רגיל די רגיל הייתי הגריף של השרת אבל עכשיו אני יכול לקנות גריל מצאתי את זיימון גם אני ועמית אמצלנו שיר עמית שנשאיר להם אותו לא אם זה לא על זה לא על זה על הנאורה לא למה? עשית בלוקי גיא עשית בלוקי כי זה מפגר כי זה יש לי שלוש מפתחות! איזה מפתחות יש לך? יש לי שלוש מפתחות! איזה מפתחות יש לך? אני אומר לכם, יש לי את... אני רואה... די, שימו את הפה! די, שימו את הפה! מה איזה מפתחות יש לך? אני רואה... עמית, נו, בוא נשאיר להם את זה. נו, די, שימו את הפה! איזה מפתחות? יש לך את המפתח הזה? יש לי את המפתח האדום, את המפתח הכחול ואת המפתח הירוק. אז אני אחת... חכה לי! רגע, נראה לי שעשיתי בסיומה בלי מה... יש! הנה, יש לי! וואי! איזה אדיר! לי יש שלוש... לא! הבנתי את הקטע של החרטה הזה! הבנתי! איזה אדיר! לא, מצאתי, טוב, נו, אני אעשה לכם טיפי. וואי! למה? תגיד לי, מה, אתה מפגר? הפסדתי. טוב, גם אני הפסדתי, נראה לי שאני עשיתי משימה ולא כזה של מפתחות. קיאנקי. עוד פעם. גיא, בוא למפתח הסגול. זה ממש מגניב, אנחנו חייבים לעשות את זה. וואי, זה הרכבת הרפת, בסוף צריכים לתפוס משהו. אני כבר במפתח החלט. לא, זה מה שאני... את עושה את המרס? אני הרגע עשיתי את זה. יש! השגתי שתי מפתחות! יש שתי מפתחות! מה זה מפתחות? מפתחות? ידיעות. איך נראה מפתח? נו. היי יניב! יניב! יניב, היי! מה זה מפתחות? מה עושים במפתחות? יניב! מפתחות זה בואו? בואו זה מפתחות? לא. מה זה אז? מפתחות זה... זה ידיעות. טוב גיא, בוא נלך ביחד למקום אחד שאנחנו צריכים. יאללה! אני ידיעות ולא ידעתי מה לעשות איתם. וואי, זה דביל. יאללה, גיא, בוא נלך אל המייז. לא היינו. אני רגע... אני הייתי במייז, עסקת כבר... הפסקת מפתחות שם? כן. כמה... טיטו, כמה יש לך? אוקיי, יש לי מילה חדשה. יש לי מילה חדשה. טיטו, אינבל שטוק, טיטו, כמה יש לך? הלכתי לקחת אותם, רגע, אני הולך לקחת. נו, אני אעזור לך, בוא נלך למייז איתו. אני הולך למבוך. פה הייתי, במגלשת מים הייתי. יאללה, אז למייז. רק רגע, חכה לנו, טיטו. יניב, שמעו אותך בלאגים. אני יודע. גרינקי. טוב. אוי, יש לי חצרים. זה מבוך. יאללה. וואט דה פאק. רימיתה, נכון? לא. אז איך שמת את זה, ירמי? כי מצאתי את זה ולא יכולתי לעבור. שנייה. או, בויה. לא, אח! גיא עבר. איך? מה, איך? קפצתי. מה, אתם לא יודעים לקפוץ? בסדר, אבל לא.
מה אתם, פוסטמות? אוי, כן. אוי, סליחה, סליחה. אל תעשו את זה, יש פה כמה חלקים שבירים. יוצאתי מלאה חדשה. לא, לא, לא יודע אם היא כל כך מצחיקה, אבל... נו. שם בלולו. די, מה? אני רואה פה אקסרי, מה? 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 קייטה... או, זהו. לא, למה יש לי אקסרי? יש לך אקסרי? יא ילד. לא, זה לאגים כאילו של אקסרי, כאילו. לא! הם רגע, חכו שנייה. עדה. שנייה, אני מבטל את השאדרס לאופן רשמי. ביי ביי שאדרס. עוד פעם יש לי מסכה, עזרנו חברים. זה מרביק לי. וטיטו... מפגר כרגיל. איזה גדול. אני לא מפגר, אתה צריך ללכת לכיתה טיפולית. תשמעו בדיחה. איך עוברים את זה? אני לא יודע. נו, אתה לא מבין שצריכים לעבור את הקקטוסים? אך! מתקשרת, אחי. תקשיבו, שמעו בדיחה, מישהו, שתי אנשים מתכתבים בו, כאילו, גבר ואישה מתכתבים בהודעות, ואז הגבר כותב איפה את... די, נו, בוא לעזור, איפה אתה? האישה כותבת לו, הרגע הגעתי... גיא, ידעתי את הכועסה. במורה מהעבודה נראה לי חותכת לישון. ואז, ואיפה אתה? אז הגבר אומר לו, עומד מאחורייך במועדון. שונא אותך! נו, גיא, איפה אתה? זה רק אני ויאני. אוקיי, גיא עוד מעט חוזר, בינתיים... אך! לזלזל. לא, כמעט! אך! הצלחתי! לא! טוב, כשתצליח ותגיע לשם תגיד לי. אוף, זה מרביץ לי ואז זה מפיל אותי. שנייה, הבנתי מה צריך. יש. וואו, באמת שאתה טוב. אבל זה נופל לי. מגניב, אתה בוסך בשמאלי. אתה טוב בפרקור כזה. ו... עוד! את המפתחות אני אקח. אני אקח. טוב, גיא בינתיים לא עונה, לא מבין למה. נורוף. בדיוק לג, בדיוק לג. אז חזרתי ידידיי. או, תודה להם. אנחנו בדיוק עושים את הדבר הזה של טיטו. לא, לא, לא. למטה? אוי ובוי. הנה, סתכל, איזה מפחיד זה, אה? אוקיי, עברתי את הכל, יאללה. הנה אני. איזה גדול. יאללה, צריך לישון, מה אתם... תשמעו, העורך דין... לא! נסתום את הפה שנייה, אינבר. אל תדבר, זה יכול, זה לא מצחיק. וזה לא, אמיתי! זה לא אמיתי! לא, יש כאן משהו מגניב. מי זה הקוף הזה? זה לא בדיחה, יש כאן משהו מגניב. מה? כאילו, עורך דין רוצה שתיכנס לצערות, הרופא רוצה שתהיה חולה, השוטר רוצה שתהיה עבריין, הקברן רוצה שתמות, ורק הגנב רוצה שתצליח בחיים. איזה מגניב זה? אה, נכון. וואלה. מה, תגיד את זה שוב? לא! תגיד את זה שוב. לא! אך. לא! אוקיי, עכשיו צריכים להתאבד. מה, רגע, עברתם? מה סיכוי? אני שונא אתכם כל כך! טוב, כולם לעשות סלש קיל. לא. לא משנה. איזה שלב אתם כבר? עוד לא סיימתם? עוד לא. לא. היי, יש פה עצם, בוא ניקח אותה. יודעים מה? אל תעשו עליי טיפי. אל תעשו עליי. למה? נו... לא שווה לכם. למה? אני שונא אותך כל כך. למה? כי אני עברתי ואתה לא. אני עברתי... אני ויאני עברנו את זה מזמן, אבל... כן, אבל למה התאבדתם? פשוט הייתם צריכים ליפול חצי סנטימטר. אני לא, לא! נפלתי באחי למטה. אוקיי. זה לא ישיר אותי על הבלוק, זה יפיל אותי עד למטה. שיט, אין לי חיים. טוב, נו, בוא נאכל אורנג'.
מי רוצה אורנג'? גיא, קח אחד. התמונה הזאת. זה אורנג' אורנג'. גיא, קח את הנאנג'. אני אוכל את אורנג'. אכלתי את אורנג'. לרגע, אח, לזזל. מי פה מפיל קקטוס? לא אני, זה היה ככה. לא אני. אתה לא במשחק. כן, נכון. אני יודע. אז מה אתה קורא? איזה גדול. רואים בוטן מחרבן, ואז כתוב ככה עושים חמת בשניים. נו, גיא ספר בדיחות מהפייסבוק, זה לא מצחיק וזה לא אמיתי. היי, טיטו, מה אתה שם פה? דברים מיותרים. זה לא פייר, אין לי חולצה, יש לי רק מכנסיים וכפכפים שעומדים. יש, אבל המכנסיים ש... טיטו, יודע מה, אני אוותר על החולצה מאיירון של בשבילך. איירון? זה גולד. יש לך עוד חולצה מאיירון. איזה חתיכת חרה! אני? כן. למה לא אמרת לי שיש לך עוד חולצה? יודע מה, אני נתתי לך עכשיו, אתה צריך לומר לי תודה במקום חתיכת חרה. תודה, חבר. עכשיו אני צריך לחכות שיתמלא לי לחיים. תודה רבה. נו, זה לא הגיוני! טוב. מי בעד? לא! מי הרביץ לי? אה, וואלה. ביי ביי. לא, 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 לא. יופי, אני במקום הזה. לא יודע מה איתכם, אבל אני איכשהו רוצה... גם אני! טיטו. איפה הדבר? טיטו. יותם בן דוד שלך כתב אני חי כדי לשחק במחשב. רמי, מתי? אין פה לבר, מישהו ראה את לבר? אולי... רק רגע, באיזה מ... אנחנו במייז. זבל, אני בעד קריאיטיב כדי לעלות בחזרה למעלה. גם אני. הייתי פה. אני הייתי פה. אני מלך הפרקור. יואו, עברתי את זה. אני ידעתי שאתה משקרן אותי. יש לי גרן לעבר. יאללה. אחי. אחי. אני לבד עם האח הגדול. אחי. גיא, תעלה את הסרטון מהתערוכת לגו. אני כבר פה, מה איפה? אה וואלה? העלית אותו? כן? ראי איך לזזל הגעתם לפה, איזה גדול, מה היה פה? חכה, בא לי לראות. וואי! אח! איזה פייל, אתה לא מאמין מה קרה לנו. יש לנו הרבה מפתחות ונראה... לא. טוב, למה צריך ללכת? לי יש רק אחד, זה לא פייר. למה צריך ללכת, גיא? לא! הבנתי, לירוק הזה שם, נכון? ירוק, אפשר... צריכים ללכת לשמה. אבל חברים, איך נעשה את זה? אני יודע. אוקיי. לקפוץ! לא! לא! וגיא, לא התחיל אפילו. אז רגע! שו. יש, הצלחתי. גיא, לא ראית את זה. לא העלית את זה. העליתי את זה. איפה זה? או שזה פרטי, אני לא יודע. דם, איפה זה? יש, עברנו את זה. אוקיי, מה עכשיו? עכשיו יש לי... גיא, יש לי 3 מפתחות. מה אמר שהוא גיא, איך קראת לזה? נו, אתם יכולים משנה, סתום את הפה שיש... הנה, רשום, now God find the rest of the game. לא תלך לזה, עשית את זה? טוב, גיא, כמה מפתחות יש לך? 3. גם לי, נצא עוד 2 צריכים. לי יש 1. אז יש לנו עוד 1. המפתח האחרון ואז נפסיק לצלם. לא, אבל... אולי הוא בגלגל הענק. יש 9 מפתחות, אני כבר לקחתי מהגלגל הענק, אין לך מה. בוא. יש, אה, אז במפתח זה שאני מפסיק לצלם. עשינו את זה פה? כן, עשינו. מה זה? גוש. אין פה כלום. למה יש לי לאגים? דה אותי. עקור, אני הופך לי על גיימוד. כדי לבדוק מה יש שם. אה, הנה, מצאתי! נראה לי.
לא, עשיתי את זה כבר. This is not fair. טוב חברים, אני אפסיק לצלם פה וכן. לא, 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 לא. אבל זה מבזבז את זה הרבה ג'יגה בייט, אתה לא מבין. הנה, פתחתי את זה. אחי, אתה מפחיד אותי. למה דווקא את המוזיקה של ג'ף? לול! אה, מאיפה אני? עמית, יניב, you made... Yes, I made it! I made it. How about you? What the f... מה זה היה? שמעתם את זה? כן, זה היה שיעול. זה ג'ף, ג'ף מתקרב. אה, אני מבין. נראה לי יש לו פאקי. מה? אני לא מצליח. המוזיקה הזאת מפחידה. זאת לא מוזיקה. זה מישהו שמבקש אציל. מגיעים לנוסף. עד למה הוא נושם? וואו. ג'ייב, די להפחיד אותנו. מה עשיתנו לך? אך. יש לכם סרטון אחד שיש בו כמעט 10,000 צפיות. יודע. טוב, אני לא מוצא את ה... זה מטר. בטח פרטי. לא! יש! עברתי. מה בטח פרטי? הסרטון הזה. לא! מה? אוקיי. הנה, הנה אנחנו מגיעים, אנחנו מגיעים. אני מאחורי יניב. יניב, תגיד שלום. שלום. אוי! לא! אורקו. לא! לא! פדובר! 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 וואו, חבר, הבנתי מה צריכים לעשות. רגע, זה טיפה. לא משנה, עברתי את זה. אוי, הגענו לחלק הכי קשה פה. עברתי את זה, תעשו לי טיפי. אוף, אני לא רואה כלום פה. נו, עברתי את זה, תעשו לי טיפי. אני לא רואה פה כלום, יש פה אופיפה, אין פה לא משהו. וואט דה פאג. אני אוכל לייס. אני לא יודע! רוצים להתקרב אליי? רוצים להרגיש את נחת זרועי? לא, אבל אתה דוחף אותי! היי! אוי, סיפר! הצלחתי. לבר, מצאתי. יש! עכשיו מה אנחנו צריכים לעשות? בלק אייפון לבר! עכשיו צריך להתקדם פשוט. אחי. קריפר! טוב, נראה שנעסיק את סיים פה ונמשיך בפרק הבא, אנחנו נמצא את כל המפתחות, יאללה, מה אתם אומרים? אוקיי. אז כן, זה הכל היום, חברים. נכון. בוא נסיים בפוקים. סתם. אוו, אוקיי. ויאללה ביי. יאללה ביי, חברים. אז חזרנו, חברים. זה מרביק לי. וטיטו... מפגר, כרגיל. איזה גדול. אני לא מפגר, אתה צריך ללכת לכיתה טיפולית. תשמעו בדיחה. איך עוברים את זה? אני לא יודע. תשמעו, אתה לא מבין שצריכים לעבור את הקקטוסים? תקשיב, שמעו בדיחה, מישהו, שתי אנשים מתכתבים בו, כאילו, גבר ואישה מתכתבים בהודעות, ואז הגבר כותב איפה את. די, נו, בוא לעזור, איפה אתה? האישה כותבת לו, הרגע הגעתי, גיא, ידעתי את הפוסה. במורה מהעבודה נראה לי חותכת לישון, ואז, ואיפה אתה? אז הגבר אומר לו, עומד מאחורייך במועדון. ייי. שונא אותך! נו, גיא, איפה אתה? זה רק אני ויאני. אוקיי, גיא עוד מעט חוזר, וצאר... אך! לזלזל. לא, כמעט! אך! הצלחתי! לא! טוב, כשתצליח ותגיע לשם תגיד לי. אוף, זה מרביץ לי ואז זה מפיל אותי. שנייה, הבנתי מה צריך. יש. וואו, באמת שאתה טוב. אבל זה נופל לי. מגניב, אתה בזכה בשמאלי. אתה טוב בפרקור כזה.
ו... עוד! מה? את המפתחות אני אקח. אני אקח. טוב, גיא בינתיים לא עונה, לא מבין למה. מרעוף. בדיוק לג, בדיוק לג. אז חזרתי ידידיי. או, תודה להם. אנחנו בדיוק עושים את הדבר הזה של טיטו. לא, לא, לא. למטה? אוי ובוי! הנה, סתכל, איזה מפחיד זה, אה? אוקיי, עברתי את הכל, יאללה. הנה אני. איזה גדול. יאללה, צריך לישון, מה אתם... תשמעו, העורך דין... לא! נסתום את הפה שנייה, אינבר, אל תדבר, זה יכול, זה לא מצחיק. וזה לא, אמיתי! לא, יש כאן משהו מגניב. מי זה הקוף הזה? זה לא בדיחה, יש כאן משהו מגניב. מה? כאילו, העורך דין רוצה שתיכנס לצהרות, הרופא רוצה שתהיה חולה, השוטר רוצה שתהיה עבריין, הקברן רוצה שתמות, ורק הגנב רוצה שתצליח בחיים. איזה מגניב זה? אה, נכון. וואלה. מה, תגיד את זה שוב? לא! תגיד את זה שוב. לא! אח. תגיד. לא! אוקיי, עכשיו צריכים להתאבד. מה, רגע, עברתם? מה סיכוי? אני שונא אתכם כל כך! טוב, כולם לעשות סלש קיל. לא. לא משנה. איזה שלב אתם כבר? עוד לא סיימתם? עוד לא. לא. היי, יש פה עצם, בואו ניקח אותה. יודעים מה? אל תעשו עליי טיפי. למה? נו... לא שווה לכם. למה? אני שונא אותך כל כך. למה? כי אני עברתי ואתה לא. אני עברתי, אני ויאניב עברנו את זה מזמן, אבל... כן, אבל למה התאבדתם? פשוט הייתם צריכים ליפול חצי סנטימטר. אני לא, לא! נפלתי באחי למטה. אוקיי. זה לא ישיר אותי על הבלוק, זה הפיל אותי עד למטה. שיט, אין לי חיים. טוב, נו, בוא נאכל אורנג'. מי רוצה אורנג'? גיא, קח אחד. התמונה הזאת, זה אנוינג' אורנג'! הוא בשיא. גיא, קח את הנאנג'. אני אוכל את אורנג'. אכלתי את אורנג'. לרגע, אח, לזזל. מי פה מפיל קקטוס? לא אני, זה היה ככה. לא אני. אתה לא במשחק. כן, נכון. אני יודע. אז מה אתה קורא? איזה גדול. רואים בוטן מחרבן, ואז כתוב ככה עושים חמת בשניים. אני יודעת לספר בדיחות מהפייסבוק, זה לא מצחיק וזה לא אמיתי. היי, טיטו, מה אתה שם פה? דברים מיותרים. זה לא פייר, אין לי חולצה, יש לי רק מכנסיים וכפכפים שעומדים. יש, אבל המכנסיים... טיטו, יודע מה? אני אוותר על החולצה מאיירון של בשבילך. איירון? זה גולד. יש לך עוד חולצה מאיירון! איזה חתיכת חרא! אני?! כן. למה לא אמרת לי שיש לך עוד חולצה? יודע מה? אני נתתי לך עכשיו, אתה צריך לומר לי תודה במקום חתיכת חרא. תודה, חבר. עכשיו אני צריך לחכות שיתמלא לי לחיים. תודה רבה. נו, זה לא הגיוני! טוב. מי בעד? לא! מי הרביץ לי? אה, וואלה. ביי ביי. לא, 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 לא. יופי, אני במקום הזה. לא יודע מה איתכם, אבל אני איכשהו רוצה... תמדי! טיטו. איפה הלבר? טיטו. מה? יותם בן זאת שלך כתב, אני חי כדי לשחק במחשב. מה, ממתי? אין פה לבר. מישהו ראה את לבר? אולי... אוקיי, רגע, באיזה מה? אנחנו במייז. זבל, אני בעד קריאיטיב כדי לעלות בחזרה למעלה. גם אני. הייתי פה. אני הייתי פה. אני מלך הפרקור. יואו. אני מלך הפרקור, יואו. יואו, יואו, יואו. יואו, יואו, יואו. יש! יואו, יואו, יואו. יואו, עברתי את זה.
אני ידעתי שאתה משקרן אותי. יש, יו, יש לי גרן לעבר. יאללה, יאללה. אחי, אחי, אחי. אחי. אני לבד עם האח הגדול. אחי, אחי. גיא, תעלה את הסרטון מהתערוכת לגו. אני כבר פה, מה איפה? אה, וואלה? העלית אותו? כן, אני... ראי, איך לזזל הגעתם לפה, איזה גדול, מה היה פה? חכה, בא לי לראות. וואי! אך! איזה פייל, אתה לא מאמין מה קרה לנו. יש, יש לנו הרבה מפתחות ונראה... לא, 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 לא. טוב, לאן צריך ללכת? לי יש רק אחד, זה לא פייר. לאן צריך ללכת, גיא? לא! אה, הבנתי, לירוק הזה שם, נכון? ירוק, אפשר... צריכים ללכת לשם. אבל חברים, איך נעשה את זה? אני יודע. אוקיי. לקפוץ! לא, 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 לא! לא! וגיא, לא, לא התחיל אפילו. אז רגע! שו, שו, שו. יש, הצלחתי, הצלחתי. גיא, לא ראית את זה. לא העלית את זה. העליתי את זה. איפה זה? או שזה פרטי, אני לא יודע. דם, איפה זה? יש, עברנו את זה. אוקיי, מה עכשיו? עכשיו, יש לי... גיא, יש לי 3 מפתחות. מה אמר שהוא גיא, איך קראת לזה? נו, אתם יכולים לסתום את הפה שיש... הנה, רשום, now God find the rest of the game. לא תלך לזה, עשית את זה? טוב, גיא, כמה מפתחות יש לך? 3. גם לי, נצא עוד 2 צריכים. לי יש 1. אז יש לנו עוד 1. המפתח האחרון ואז נפסיק לצלם. לא, אבל... אולי הוא בגלגל הענק. יש 9 מפתחות, אני כבר לקחתי מהגלגל הענק, אין לך מה. בוא. יש, אה, אז במפתח זה שאני מפסיק לצלם. עשינו את זה פה? כן, עשינו. מה זה? מה זה? גוש. אין פה כלום. למה יש לי לאגים? אוקיי, דעותי. דעותי. תקו, אני הופך לי על גיימוד. כדי לבדוק מה יש שם. או, הנה, מצאתי! נראה לי. לא, עשיתי את זה כבר. This is not fair. טוב, חברים, אני אפסיק לצלם פה, וכן. לא, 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 לא. אבל זה מבזבז לי הרבה ג'יגה בייט, אתה לא מבין. הנה, פתחתי את זה. אחי, אתה מפחיד אותי. למה דווקא את המוזיקה של ג'ף? יול! אה, מה אני? I meet you. Yaniv, you made it. Yes, I made it. I made it. How about you? What the f... מה זה היה? שמעתם את זה? כן, זה היה שיעול. זה ג'ף. ג'ף מתקרב. אה, אני מבין. נראה לי יש לו פאקי. מה? אני לא מצליח. המוזיקה הזאת מפחידה. זאת לא מוזיקה. זה מישהו שמבקש אציל. מגיעים לנוסח. אז למה הוא נושם? וואו. ג'ייב, די להפחיד אותנו. מה עשיתנו לך? אך. יש לכם סרטון אחד שיש בו כמעט 10,000 צפיות. יודע. טוב, אני לא מוצא את ה... זה מטר. בטח פרטי. לא! יש! עברתי. מה בטח פרטי? הסרטון הזה. מה? אוקיי. הנה אנחנו מגיעים, אנחנו מגיעים. אני מאחורי יניב. יניב, תגיד שלום. שלום. אוי! לא! אורקו. לא! לא! פדובר! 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 וואו, וואו, וואו! אוקיי. חבר, הפנתי. הפנתי מה צריכים לעשות. רגע, אולי אנחנו נעבור את זה. למה שאני עברתי את זה? אוי, הגענו לחלק הכי קשה פה. עברתי את זה, תעשו לי טיפי. אוף, אני לא רואה כלום פה. נו, עברתי את זה, תעשו לי טיפי. אני לא רואה פה כלום, יש פה אופיפה, אין פה לא משהו. What the fuck? אני אוכל לייף. אוקיי. אה,
נלגה! רוצים להתקרב אליי? רוצים להרגיש את נחת זרועי? לא, אבל אתה דוחף אותי! היי! אוי, סיפר! הצלחתי. לבר, מצאתי. יש! עכשיו מה אנחנו צריכים לעשות? בלק אייפון לבר! עכשיו צריך להתקדם פשוט, אחי. קריפר! טוב, נראה שנעסיק את סיים פה ונמשיך בפרק הבא, אנחנו נמצא את כל המפתחות, יאללה, מה אתם אומרים? אוקיי. אז כן, זה הכל היום, חברים! נכון, נכון. היי, בוא נמשב, בוא נסיים בפוקים. סתם. אוקיי. יאללה ביי. יאללה ביי, חברים!